שלושת האחיות מסתדרות. בואו, תאכלי בננה? כן, יש חצי שקל לכוס. איש אחד נחמד נתן לי 2 מתנות, אחת רעה, אחת טובה. תפתחי אותה. יואו, אני אוהבת את מתנות. טובה, נחמד. ייי! זה כל כך יפה לי. בוא ניקח עוד. למה אני נגד מתנות? זה היה כל כך כיף. לי עושים מתנות כל כך טובות. הלו, אני עדיין כאן. אז בבקשה תמדגי לי 2 כוסות. וואו, זה הרבה לבן אדם אחד. אני אמזוג לך. בבקשה, קחי את הכוס הזו. היא עולה חצי שקל. זה טעים. תודה, העונג כולו שלי. שכחתי לציין שהלקוח ברחצות, שזה עכשיו וכבר לילה. רגע, בוא נראה. הנה, כבר לילה וכבר לילה, אז הוא מקבל משהו. ים! ביי ביי, אני הולכת הביתה. שלום לך. חמודה קטנה, לעזור לך במשהו, ללכת איתך לבית. את לא יודעת לעבור כביש? איזה נחמדת, אבל אני יודעת הכל. קוראים לי אמה. ולי קוראים אלמה. מה נשמע? שלום לך, את כל כך יפה. בואי, אני רוצה לראות את הבית שלך. לא. אני אוהבת אותך. אני עוד יותר אוהבת אותך. אתן כאלה חמודות, אבל אני לא צריכה שום עזרה. אני אלך הביתה. גלידה. אני רוצה גלידה. אני אביא לך. לא, אני אביא. גם אני רוצה לבוא איתכם. אני יודעת איך להביא. אני פה. אמרת כזה יפה היום. ניסיון נחמד ילד הרחוב, אבל למה שלא תתאהב במאיה? שלום, גם את נחמדה. אוקיי, בוא נראה. אותו גלידה, עצר. הנה, אמה, קחי מה שבא לך. אני אוהבת תות. אני אקח לי תות. נם. אני רוצה עוד. ועוד ענבים גם. ותפוז וענבים. לא משנה, אני אוכל. הוא טעים. אני אוכל עוד. עוד. אני מביאה לך. לא! גלידה! גלידה! בנות? אמה! ווילבור! אחיות! גם אנחנו אחים ואחיות. עכשיו
הבנתי. אז תגידו. וילבור? תגיד לי חמוד. אמה עוד יותר חמודה. לא משנה לי. לא משנה לי. תפוז, תבטיח, בבקשה. בוא נכבד את המוזיקה. בואו, הביתה. אני קוראים. בגלל שאני האחות הכי גדולה. לא. אחרת. אמה. הנה את אמה. עכשיו רק צריך לאסוף את אליס. וילבור, אתה בא איתי עכשיו. וואו, אליס, איפה את? אליס! מה? זה לא זמן לכוס צוננת. בואו. אני בא. וואו. גם את בואי איתנו. וואו. רגע. הכי בטוח שאני אבוא עם אמא. בואי. אמא, יש לך עוד אחות? כן, יש לי עוד אחותי בבית. בואי. אמא! אני לא מאמינה שהבנתי את הפה.